תעשימו לנו משה מראשו גילת יעקב וזאת התורה אשר שום משה לפני בני ישראל בשלח. ויהי בשלח פרעה אדום ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי גורב הוא כי אומר אלוהים פנים נחמם ברעותם מלחמה ושובו מצרימה. ויסב אלוהים אדום דרך המדבר ים סוף והחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. ויגח משה את עצמות יוסף עמו כי השביע את בני ישראל לאמור פקוד יפקוד אלוהים אתכם והעליתם את עצמותי מזה איתכם. ויסעו מסוכות ויחנו באדום בקצה המדבר. ואדוני הולך לפניהם יומם בעמוד ענן להנחותם הדרך ולילה בעמוד אש להאיר להם נולחת יומם ולילה לא יומיש עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה לפניהם. וידבר אדוני על משה לאמור דבר על בני ישראל וישובו ויחנו לפני פי החירות בין נרדול ובין היום לפני בעל צפון נחותנו על היום. ואמר פרעה לבני ישראל נבוכים הם באורס שורר עליהם המדבר. וחיזקתי את לב פרעה ורדף אחריהם ויקובדו בפרעה ובכל חילו וידעו מצרים כי אני אדוני ויעשו כן. ויוג'ד למלך מצרים כי בורח העם ויהיה הופך לבא פרעה ועבודו על העם ויאמרו מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעבדנו. ויאסור את רכבו ואת עמו לוקח עמו ויגח 600 רכב בחור וכל רכב מצרים ושלישים על כולו. ויחזק אדוני את לב פרעה מלך מצרים וירדוף אחרי בני ישראל ובני ישראל יוצאים ביד רמו. וירדפו מצרים אחריהם ויסירו אותם חונים על היום כל סוס רכב פרעה ופורשו וחילו על פי החירות לפני בעל צפון. ופרעה הגריב ויסעו בני ישראל את עיניהם והנה מצרים נוסע אחריהם ויראו מאוד ויצעקו בני ישראל על אדוני. ויאמרו על משה המבלי אין גבורים במצרים לקחתנו למות במדבר מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים. הלא זה הדבר אשר דיברנו אליך במצרים לאמור חדל ממנו ונעבדו את מצרים כי טוב לנו עבודת מצרים ממותנו במדבר. ויאמר משה להם אל תיראו התייסבו וראו את ישועת אדוני אשר יעשה לכם היום כי אשר ראיתם את מצרים היום לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. אדוני יילחם לכם ואתם תחרישון
ויאמר אדוני אל משה, מה תסעג אלוהי, דבר על בני ישראל ויסעו. ואתו הורב אף מטחו ונטעת יודחו על היום ופגועהו. ויבואו בני ישראל בתוך היום ביבושו. ואני הנני מחזק את מצרים ויבואו אחריהם. ויקוב ידו בפרעה ובכל חילו ברכבו ובפורשו. וידעו מצרים כי אני אדוני, ויקוב ידי בפרעה ברכבו ובפורשו. וייסע מלאכו אלוהים ההולך לפני מחנה ישראל וילך מאחריהם. וייסע עמוד הענן מפניהם ויעמוד מאחריהם. ויבוא בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל ויהי הענן וחשך ויואר עד הלילה ולא גורב זה על זה כל הלילה. ויט משה את ידו על היום ויולך אדוני את היום ברוח קודם עזו כל הלילה. ויוסם את היום לחורבו ויבוגעו המים. ויבואו בני ישראל בתוך היום ביבושו והמים לא המחמו מימינם ומשמאלם. וירדפו מצרים ויבואו אחריהם כל סוס פרעה רכבו ופורשו אל תוך היום. ויהי באשמרת הבוקר וישגף אדוני על מחנה מצרים בעמוד אש וענן ויהום את מחנה מצרים. ויוסר את עוף על מרכבתו וינהרהו בכבדות. ויאמר מצרים אנוסו מפני ישראל כי אדוני נלחם להם במצרים. ויאמר אדוני אל משה נטע את ידך על היום וישובו המים על מצרים על רכבו ועל פורשו. ויט משה את ידו על היום וישוב היום לפנות בוקר לאתונו ומצרים נוסעים לגרותו. וינער אדוני את מצרים בתוך היום. וישובו המים ויכסו את הורחיו ואת הפורשים לכל חיל פרעה הבאים אחריהם ביום לא נשאר בוהם עד אחד. ובני ישראל הולכו ויבושו בתוך היום והמים לא המחמו מימינם ומשמאלם. וישע אדוני ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. וירא ישראל את מצרים מת על שפת היום. וירא ישראל את היוד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים. ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. עוז ישיר משה ובני ישראל את השירו הזאת לאדוני. ויאמרו לאמור הושירו לאדוני כי רוג'ו סוס ורחבו רומו ויום.
עוזי וזמרו ויהי לי לישועו זעלי ואנוהו אלוהי אבי וארוממנו אדוני איש מלחמו אדוני שמו מרכבות פרעה וחילו יורו ביום ומבחר שולישו טבועו בים סוף תהמות יחס יומו יורדו במסולת כמו אובן ימינך אדוני נעדורי בכוח ימינך אדוני תרעש אויב ורוב ג'ונך תהרוס גומך תשלח חרונך יחלם כגש וברוח אפך נערמו מים נסבו חמנד נזלים גורפו תמות בלב יום אומר אויב ארדוף אסיר אחלג שולל תמלוא אמו נפשי אוריג חרבי תרישם יודי נושף טוב רוחך כסומו יום סוללו כעופרת במים אדירים מחומך בועלים אדוני מקומך נעדור בגודש נותהילת עוסף עלה נותיתו ימינך תבלוע עמו אורס נוחיתו וחסדך עמזו ג'ולתו נעלתו ועוזך על נאווה גודשך שמעו עמים ירג'וזון חילו חז יושבי פלושת אוז נבהלו אלופי אדם אלה מאוב יחזמו רועד נאמרו כל יושבי חנוען תיפול עליהם אמותו ופחד בגדול זרועך ידמו כובן עד יעבור עמך אדוני עד יעבור עמזו גוניתו תביא אמו ותטועמו בהר נחלותך בכל שבטך פועלתו אדוני מקדוש אדוני כוננו יודך אדוני ימלוך לעולם ועד כיבוס פרעה ברך בו ומפורשו ביום ויושב אדוני עליהם אתמי היום ובני ישראל הולכו ויבושו בתוך היום
ותיקח מרים הנביאו אחוז אהרון את התוף ביודו ותשאנו כל הנושים אחריו בתופים ובמחולות ותעלוהם מרים שירו לאדוני כי רוג'ו סוס ורחבו רומו ויום ויסע משה את ישראל מים סוף ויסעו על מדבר שור וילכו 3 ימים במדבר ולא מצאו מים ויבואו מורותו ולא יוכלו לשתות מים ממורו כי מורים הם על כן גורו שמו מורו וילנו העם על משה לאמור מה נשתה ויסעק על אדוני ויורהו אדוני עש וישלך על המים וימתגו המים שום סום לו חוק ומשפט ושום ניסוהו ויאמר אם שומע תשמע לגול אדוני אלוהיך ויושר בנו תעשה והאזנתו למשרותו ושומרתו כל חוקו כל המחלו אשר שמתי במצרים לא שמעו לך כי אני אדוני רפאך ויבואו אלימו ושום שתם 10 עינות מים ו70 תמורים ויחנו שם על המים ויסעו מאלים ויבואו כל עדת בני ישראל על מדבר סין אשר בין אלים ובין סיני ב15 יום לחודש השני לעשתם מארץ מצרים וילנו כל עדת בני ישראל על משה ועל אהרון במדבר ויאמרו עליהם בני ישראל מי ייתן מותנו ביד אדוני בארץ מצרים בשבתנו על סיר הבשר באוכלנו לחם לא שבע כי הוסתם אותנו כי הוסתם אותנו על המדבר הזה לא המיס אז כל הגול הזה בואו ויאמר אדוני על משה הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים ויוסעום ולא גתו דבר יום ביומו למען אנסנו הילך בזורתי אם לא ויום ביום השישי והכינו את אשר יביאו ויום משנה על אשר ילגתו יום יום ויאמר משה ואהרון על כל בני ישראל ערב וידעתם כי אדוני הוציאתכם מארץ מצרים ובגר וראיתם אז כבוד אדוני בשומעו אז תלונותיכם על אדוני ואנחנו מו כי תלינו עלינו ויאמר משה בתת אדוני לחם בו ערב בוסר לאכול ולחם בבגר לסבוח בשמוע אדוני אז תלונותיכם אשר אתם מלינים עולו ואנחנו מו לא עלינו תלונותיכם כי על אדוני ויאמר משה על אהרון אמר כל עדת בני ישראל גרבו לפני אדוני כי שומע את תלונותיכם ויהי כדבר אהרון על כל עדת בני ישראל ויפנו על המדבר והנה כבוד אדוני נראה בענן
וידבר אדוני על משה לאמור, שמעתי התלונות בני ישראל, דבר עליהם לאמור, בנו 40 תאכלו בשר, ובבוקר תשבעו לחם, וידעתם כי אני אדוני אלוהיכם. ויבוא ערב ותעל הסלו ותכס את המחנה, ובבוקר הויתו שכבת התול סביב למחנה, ותעל שכבת התול, והנה על פני המדבור דג וחוספוס, דג ככפר על האורס. ויראו בני ישראל ויאמרו, איש על אחיו מון הוא, כי לא יודעו מה הוא. ויאמר משה עליהם, הוא הלחם אשר נתן אדוני לכם לאכלו. זה הדבר אשר ציווה אדוני לקטו ממנו איש לפי אוכלו. עומר לג'ולג'ולת מספר נפשותיכם איש, לאשר באוהלו תגוחו. ויעשו כן בני ישראל, וילגטו המרבה והממעיט, ויעמדו ועומר, ולא העדיף המרבה והממעיט לא החסיר, איש לפי אוכלו לא גוטו. ויאמר משה עליהם, איש אל יותר ממנו עד בוגר. ולא שמעו על משה, ויותירו אנשים ממנו עד בוגר, ויורום תולעים ויבאש, ויגסוף עליהם משה. וילגטו אותו בבוגר, איש כפי אוכלו, וחם השמש ונמוס. ויהי ביום השישי לא גטו לחם משנה, שניהו עומר לא אחד. ויבואו כל נשיאי העדו ויגידו למשה, ויאמר עליהם, הוא אשר דיבר אדוני שבתון שבת קודש לאדוני מחר, את אשר תופו אפו, ואת אשר תבשלו בשלו, ואת כל העודף הניחו לכם למשמרת עד הבוגר. ויניחו אותו עד הבוגר, כאשר ציווה משה, ולא יבאיש ורימו לא יפבו. ויאמר משה, אכלו היום, כי שבות היום לאדוני היום. לא תמסוהו בסודה 6 ימים תלגטוהו, וביום השביעי שבות לא יהיה בו. ויהי ביום השביעי יעשו מנועם ללגוט, ולא מוסעו. ויאמר אדוני על משה, אדוני מאנתם לשמור מצוותיי ותורותיי, ראו כי אדוני נתן לכם השבות, על כן הוא נותן לכם ביום השישי לחם יומיים, שבו איש תחתו על 10 איש ממגמו ביום השביעי, וישבתו העם ביום השביעי. ויגרעו בית ישראל את שמו מון, והוא כזרע ג'ד לבון, וטעמו כספיחית בדבוש.
ויאמר משה זה הדבר אשר ציוו אדוני מה לא אומר ממנו למשמרת לדורותיכם למען יראו את הלחם אשר הכנתי אתכם במדבר בהוציאתכם מארץ מצרים. ויאמר משה אל אהרון קח צנצנת אחת ותנשומו ולאמר מון והנחותו לפני אדוני למשמרת לדורותיכם. כאשר ציוו אדוני את משה ויניחהו אהרון לפני העדות למשמרת ובני ישראל אוכלו את המון 40 שנה עד בואם על ארץ נושבת את המון אוכלו עד בואם על גסי ארץ כנען והוא אמר עשירית איפה הוא ויסעו כל ענת בני ישראל ממדבר סין למסעיהם על פי אדוני ויחנו ברפידים ואין מים לשתות העם ויורב העם עם משה ויאמרו תנו לנו מים ונשתה ויאמר להם משה מה תריבון עמודי מה תנסון את אדוני וישמו שום העם למים ויולן העם על משה ויאמר לא מוזה העליתנו ממצרים לא מתעותי ואת בוני ואת מגני בסומו ויצעק משה על אדוני לאמור מה עשה לעם הזה עוד מעט וסגולוני. ויאמר אדוני על משה עבור לפני העם וגח איתך מזקני ישראל ומתך אשר הכיתו בו את היאור גח ביודך והולכתו. הנני עומד לפונך שום על הסור בחורב והכיתו בסור ויעשו ממנו מים ושותו ויעש כן משה לעיני זקני ישראל ויגרו שם המוגוב מסו ומריבו על ריב בני ישראל ועל נסותו עד אדוני לאמור היש אדוני בקרבנו עם עוין ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. ויאמר משה אל יהושע בחר לנו אנושים ועשה הילחם בעמלק מחור אנוכי נסוב על ראש הגבעה ומטהו אלוהים בידי. ויעש יהושע כאשר אמר לו משה להילחם בעמלק ומשה אהרון וחור עלו ראש הגבעה והיה כאשר יורים משה יודו ורובר ישראל וכאשר יוניח יודו ורובר עמלק. ולמשה כבדים ויקחו אבן וישימו תחתיו וישבעו להו ואהרון וחור תמכו בידו מזה אחד ומזה אחד ויודו אמונו עד בו השמש. ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חורב. ויאמר אדוני אל משה כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע כי מוחו עמך את זכר עמלק מתחת
השומויים. ויבן משה מזבח ויגרוש עמו אדוני ניסי. ויאמר כי יוד על כסיו מלחמו לאדוני בעמלק מדור דור. חזק וברוך. ודיברתי על הנביאים ואנוכי חוזון הרביתי ווגי מבניך מנביאים ומבחוריך מנזירים אף אין זאת בני ישראל נאום אדוני. הפטרת בשלח. ויחנה אלוהים ביום ההוא את יובין מלך כנען לפני בני ישראל. ותלך יד בני ישראל הולך וגושו על יובין מלך כנען עד אשר הכריתו את יובין מלך כנען. ותושר דברו ובורג בן אבינועם ביום ההוא לאמור. בפרוע פרעות בישראל בהתנדב עם ברכו אדוני. שמעו מלאכים האזינו רוזנים אנוכי לאדוני אנוכי אושירו אזמר לאדוני אלוהי ישראל. אדוני בסדחו משעיר בסעדחו משדה אדום ארס ראשו ג'ם שמיים נוטפו ג'ם עובים נוטפו מים. הורים נוזלו מפני אדוני זה סיני מפני אדוני אלוהי ישראל. בימי שמג'ר בן ענוס בימי יועל חודלו אורחוס והולכי נתיבוס ילכו אורחוס עגלגלוס. חודלו פרוזון בישראל חודלו עד שגמתי דברו שגמתי אם בישראל. יבחר אלוהים חדושים עוז לוחם שורים מורנים ירועה ורמח ב40,000 בישראל. ליבי לחוגגי ישראל המתנדבים בום בורכו אדוני. רחבי אתונות סחורות יושבי על מדין הולכי על דרך שיחו. נגול מחססים בין משאבים שומייתנו סדגות אדוני סדגות פרזונו בישראל. עוז יורדו לשורים עם אדוני. אורי אורי דברו אורי אורי דברי שיר גומבורג ושווה שבייחו בן אבינועם. עוז ירד סוריד לאדירים עום אדוני. ירד לי
בג'יבורים. מיני אפרים שורשום בעמולג, אחרךו בנימין בעמו מחו. מיני מוכיר יורדו מחוגגים, ומזבולון משכים בשבט סופר. וסורי ביששכר עם דברו, ויששכר כן בורג, בעמג שולח ברר לו, בפלג'ת ראובן ג'דולים חיגגי לב. לא מו יושבתו בין המשפטיים, לשמוע שריגות עדורים, לפלג'ת ראובן ג'דולים חיגגי לב. ג'לעוד מעבר הירדן שוכן, ודון לא מויורו אוניות, אושר יושב לו חוף ימים, ועל מפרסו ישכון. זבולון עם חרף נפשו, לא מוס ונפתולי על מרומי סודה. בואו מלוכים נלחמו, אז נלחמו מלכי חנען. בתענך על ממרידו, בסע כסף לא גוחו. מן שמיים נלחמו, הכוכבים ממסילותם נלחמו עם סיסרו. נחל גישון ג'רופום, נחל גדומים נחל גישון, תדרכי נפשי עוז. עוז הולמו עגה וסוס, דהרות אבירו. אורו מרוז אמר מלאך אדוני, אורו אורור יושבהו, כי לא בואו לעזרת אדוני, לעזרת אדוני בג'יבורים. תבורך מנושים יועל, אשת חבר הגני, מנושים בוהל תבורך. מים שואל חולוב נותונו, בספר אדירים הגריבו חמאו. יודו ליוסד תשלחנו, וימינו להלמוס עמלים. עולמו סיסרו מוחה גורשו, ומוחסו וחולפו רגותו. בין רגלהו קורע נופל שוכב, בין רגלהו קורע נופל, באשר קורע שום נופל שודוד. בעד החלון נשגפו ותייבב, עם סיסרו בעדו אשנוב. מדוע בשש רכבו לא בוא, מדוע אחרו פעמי מרכבתו. חכמות סורותהו תעננו, אף היא תושיב אמורהו לא. הלא ימסו יחלגו שולל, רחמותיים לראש ג'בר, שלל סבועים לסיסרו,
שלל סבועים רגמו, סבע רגמותיים, לסבע שולל. כן, יאבדו כל אויביך, אדוני אוהבו, כסת השמש ברבורתו, ותשגוט הורס 40 שנה. ג'ואלנו אדוני סבאות שמו קדוש ישראל. חזק וברוך.